אז בוקר טוב לכולן, אני ממש מתרגשת להיות כאן, ואני אתחיל דווקא קודם מההצגה העצמית שלי. קוראים לי אסתי זילברברג, אני גרה בצפון, אני מטפלת רגשית, מגשרת, מאסטר NLP, ואני מקבלת גם בזום, גם בקליניקה שלי. ומה שהוביל אותי בעצם לזום הזה, זה שלפני מספר חודשים אני הרגשתי מאוד מאוד לא טוב, הייתה לי חולשה מאוד מאוד גדולה וסחרחורות, לא יכולתי לתפקד, והלכתי לבדיקות, עשיתי כל מה שרק אפשר כדי לדעת מה יש לי, וכל הרופאים שהייתי אצלם אמרו לי, תקשיבי, הכל בסדר, יכול להיות שזה יושב על נפשי, והתחלתי לעשות כל מיני טיפולים, עד שהגעתי לזוהר, דרך גם איזשהו וובינר שראיתי, ונרשמתי לוובינר, המשכתי לקורס, ואפילו לקחתי כמה פגישות אישיות, אבל בסוף מה שהוציא אותי מהמקום הזה, שאני עכשיו הרבה יותר מחוזקת ויותר מתפקדת, זה דווקא הכלי הזה של השחרור מטריגרים בשיטה המדהימה שזוהר מלמדת. ואני באופן אישי מאוד מאוד התרשמתי גם בקורס מאופן הלימוד, ההסבר, המקצועיות, הבהירות, כל מה שזוהר מביאה זה פשוט לקחת ולעבוד בקליניקה. היא זמינה לשאלות, היא נותנת את המקסימום במקצועיות ובצורה מדהימה שלא פגשתי בשום מקום, וזאת פעם ראשונה שהחלטתי להרים את הכפפה ולהגיד, אני לא משאירה את זה רק לעצמי, אני רוצה להעביר את זה ולהכיר את זה, את זוהר עם השיטה לכמה שיותר נשים ומטפלות, שתוכלנה ליהנות ולשדרג את הקליניקה שלהן בכמה וכמה רמות. והנה הגיע הרגע הזה שזוהר תפרוס בפניכן את השיטה המדהימה של ה-Somatic Experience, ואני ממליצה לכל אחת ואחת מכן פשוט לקחת ולהשתמש לבני הבית, לעצמה, ובהמשך כמובן אני מניחה שגם זוהר תסביר קצת על הקורסים המדהימים שיש לה, ופשוט אין, זה באמת משהו מדהים ומיוחד שלא פגשתי בשום טיפול, ואפילו במרצים. שמעתי הרבה הרצאות, אבל הרצאות כמו של זוהר זה באמת מיוחד במינו, ואני מאמינה שיהיה לנו פה וובינר פורה, מעצים ומועיל, ואני מעבירה את הכבוד והבמה לזוהר המדהימה. וואו, אסתי, תודה, אני לא יודעת איפה להתחבא. זה כזה קצת מביך, אבל תודה, תודה רבה באהבה ומכל הלב. אז ברוכות באהבה חזרה. הבאות, תודה. ברוכות הבאות לבוקר של תשומת לב אישית, פרגון עצמי ולמידה טובה ומהנה. אז בואו נתחיל. אני רוצה רק לוודא שכולן רואות את המצגת, בבקשה תעשו לי עם הראש, שזה בסדר, יופי, תודה. ואני מאוד מאוד אשמח אם תשתפנה בצ'אט כל פעם מחדש, אז למטה יש לנו כפתור של צ'אט ואתם יכולות לרשום הודעות, ואני מאוד מאוד אשמח שאכן תשתתפו. ומה נעשה הבוקר? אז נתחיל עם משהו טוב, ואחר כך נציג את שיטת החוויה הסומטית, Somatic Experiencing, שזאת שיטה שנוצרה על ידי דוקטור פיטר לוין, מחבר הספר להאיר את הנמר, מי שמכירה, שזה פחות או יותר הספר הכי חשוב לעבודה של מטפלים עם טראומה. נציג את הגישה החדשה, נלמד מהם טריגרים וכיצד הם מפעילים אותנו, נעשה הדגמה על אחת המשתתפות, אז אחת מכן תקבל איזושהי מתנה של שחרור ממשהו ששגע אותה, מרתיח אותה, מפעיל אותה. אז אתם יכולות לחשוב עכשיו אם יש לכם אולי מתאמנות, מונחות שסובלות מדברים כאלה, או אתן.
כיצד זה יכול לעזור לכם בהמשך. אנחנו נסביר מה עשינו בהדגמה, ואני גם אפרט על קורס קצר שיש לי בנושא שנקרא יסודות החוויה הסומטית, ואני אענה לכל השאלות שלכם, אני אשאר כאן עד השאלה האחרונה, ואם חס וחלילה נצטרך להיכנס למרחב מוגן, אנחנו נעצור את השידור, ניכנס למרחב המוגן, לאחר ההודעה של פיקוד העורף, נחזור חזרה לשדר, ונתחבר למציאות ההזויה שלנו, שהיא כבר חלק מהשגרה, אבל מה שטוב שתוך כדי אנחנו גם לומדות לחיות, ולחיות בצורה המיטבית ביותר שלנו. אז בואו נתחיל עם משהו טוב. אני מזמינה אתכן לרגע לעצום את העיניים. ומי שלא רוצה, אז בהחלט אתן יכולות להסתכל על איזושהי נקודה. אנחנו עושות את זה כדי בעצם להתרכז יותר במה שבפנים מאשר ממה שבחוץ. ובואו תחשבו רגע על משהו טוב שיש בחיים שלכם. אולי מישהו או מישהי שאתם אוהבות במיוחד. זה יכול להיות ילד או ילדה, בן זוג, קרוב משפחה, חברה, איזשהו מקום או זיכרון מדהים שהיה לכם. תחביב שאתם אוהבות לעשות, עיסוק שלכם, אפילו חיית מחמד. זה יכול להיות אפילו תכונת אופי שיש לכם ואתם יודעות שזה עושה לכם טוב. ופשוט תאפשרו לעצמכם לרגע להיזכר בדבר הטוב הזה שזכיתם לו בחיים שלכם. אני רואה כבר את החיוכים. שימו לב כמה ברות מזל אתן שזכיתם בדבר הזה בחייכם. ועכשיו העבירו את הקשב אל הגוף. שימו לב איפה זה מרגיש לכם בגוף, הדבר הטוב הזה. והתחושה הנעימה הזאת, האם יש לה מרקם או תנועה? האם זה נותן הרגשה של משהו שיותר מתפשט או משהו שיותר מתכווץ? ושימו לב איך הדבר הזה שעושה לכם טוב בא לידי ביטוי בגוף. הגוף מאוד חכם והוא יודע לנצור גם את הדברים הטובים. ואתם יודעות שמהיום והלאה יש לכם איזשהו משאב גופני שהולך אחריכם לכל מקום. בכל פעם שתיזכרו בדבר הטוב, גם הגוף יגיב בהתאם. אתם יכולות לנצור לרגע את החוויה, לאפשר לעצמכם לאט לאט, לחזור לכאן ועכשיו עם התחושה הנעימה בגוף, ואתם מוזמנות לרשום בצ'אט למטה איפה הרגשתם את זה בגוף ואיך זה הרגיש, כמו מה, איזה סוג של מגע זה, או תחושה. אז יש לנו מעילה בחזה, חום נעים ומתפשט, מאור לתחושת חום במרכז הבטן, הלב מתרחב, בלב מתפשט וגמיש, במרכז החזה כמו ריכוז טוב שמתפשט ומתרחב באדוות, כל הגוף בתחושה של כלילות, התרחבות באזור השרעפת, ויש לנו מליאת חזה, לב, חמימות נעימה, לב וחזה בבטן מתרחב. אז שימו לב שחוויה טובה באה לידי ביטוי בגוף שלנו כהתרחבות. וחוויה של קושי תמיד תבוא לידי ביטוי
בצורה של קיבוץ. רציתי רק להגיד שהמצגת תשלח אליכם בוואטסאפ, ותהיה הקלטה לכל הבנות שלא הספיקו לראות. ובואו נמשיך הלאה. אז מי אני? אז נעים מאוד, שמי זוהר גונן. אז כל האנשים שמכירים אותי, כל מיני חברות, מטפלות, אמרו לי, תגידי להם שאת עובדת במרכז לבריאות הנפש גאה, ותגידי להם שאת מכשירה, מאוד חשוב שתגידי שאת מכשירה מטפלי אסי, כולל כל מיני התמחויות של טיפול בטראומה מינית ורפואית והתפתחותית וכן הלאה. ושאת מקבלת בקליניקה בפתח תקווה ובזום, אבל אני רוצה, מה שהכי חשוב לי, כרגע מה שהכי יושב לי, זה שאני עוד מעט מצפה לנכד ראשון, אז זה מה שהכי חשוב לי שתדעו, תודה רבה. תודה, אני מאוד מאוד מתרגשת בעניין הזה. אני רוצה לספר לכם איך הגעתי לחוויה הסומטית בעצם. ב9/10, יומיים לאחר תחילת המאורעות, איבדתי את השמיעה באוזן שמאל. הגעתי לבית חולים, למיון, ולפי הבחנה אמרו שזה כנראה תסמונת בל, מה שהיה למיכל אנסקי, מי שמכיר. ואמרו לי, טוב, אנחנו הולכים להזריק לך סטרואידים דרך האוזן, והייתה לי הרגשה פנימית שאומרת, זה לא נשמע לי, זה מפחיד לי, זה לא מתאים לי, והייתה לי הרגשה שאני בהחלט יכולה להתמודד. הייתי מפוחדת לחלוטין, זה הרגשה נוראית, זה הרגשה שכאילו אוזן אחת סתומה, את מקשיבה לדברים כאילו מצינור, היה מאוד מאוד קשה. אמרתי למיון שמה, בבית החולים השרון, אמרתי להם, תודה רבה, אני חוזרת הביתה, חזרתי הביתה והתחלתי לעבוד לפי SE. זה לא הלך מיד, אבל לאחר יומיים השמיעה חזרה לי באופן חלקי. המשכתי לעשות עבודה עצמית, עד כדי כך שבסופו של דבר, כמו שאתם רואים עכשיו, אני שומעת לחלוטין באוזן, לאחר חודש זה חזר. עדיין צלצלו אליי מבית החולים ואמרו, את מגיעה לדיקור בקהילה? הרי קבענו לך תור? לא נעשה את זה בבית חולים, נעשה את זה בקהילה. אמרתי להם, תודה רבה, אין צורך. ואז הבנתי שאני חייבת להפיץ את זה הלאה. אנחנו חיים במציאות הזויה, וכל בן אדם רוצה בעצם קצת כלים להרגעה עצמית מיידית שעובדים. שהם לא רק שכליים, אלא גם גופניים. כי יש איזשהו שלב שהדיבור העצמי החיובי לא באמת מגיע לצורה הכי טובה להבראה של הגוף וההחלמה שלו. ולכן אמרתי לעצמי, אני חייבת להפיץ את זה הלאה, והתחלתי ללמד את ה-SE. מאז עשיתי הרבה מאוד קורסים של יסודות, ולאחר מכן התמחויות מקצועיות בנושאים ספציפיים לבוגרי הקורס, ואני רוצה היום להציג את זה בפניכם. אז אני אתחיל עם דוקטור פיטר לוין, עוד יהודי, שהוא דוקטור בפסיכולוגיה וביופיזיקה רפואית. הוא פיתח את שיטת הסומטיק אקספיריינסינג החל משנות ה-70, במקביל להתפתחות של עוד כל מיני שיטות כמו NLP. זאת גישה שמשלבת גוף, נפש ומוח. מה שהוא אמר בעצם שטראומה היא כמו חליפת משוגעים. היא נוצרת כאשר רגע הרסני כופה בזמן, היא לא מאפשרת את ההתפתחות העצמית שלנו, מטרפדת את הניסיונות שלנו להתקדם בחיים, מנתקת אותנו מעצמנו, מהאחרים, מהטבע, מהרוחניות, מהאמונות, מהכל, והדבר הכי חשוב, שניתן להגיע להבראה מלאה. הגישה מבוססת על תצפיות אתולוגיות, זאת אומרת, תצפיות על בעלי חיים, ולכן היא מוכחת מחקרית, מה שגרם לה להיכנס למערך התומך בלחימה בחיילי צה"ל, לאחר שהם יוצאים מאיזשהו מבצע,
באים אנשי SE ועוזרים להם להפנים, לקבל את זה ובאיזשהו מקום לבסט את מערכת העצבים שלהם. זה נכנס לבתי חולים. אני במרכז לבריאות הנפש גאה מכשירה את הצוות הרפואי לעבוד בשיטה הזאת. והוא בהחלט גם כתב את הספר להעיר את הנמר, שספר מאוד מאוד מומלץ לקרוא, שנועד בעצם להסביר את השיטה ולתרגול עצמי. אז בואו נתחיל עם מודל המוח המשולש. אז דוקטור פול מקליין הוא מדען מוח, והוא אמר יש לנו 3 חלקים במוח. יש לנו את המוח החושב, שהוא אחראי, הנוירוקורטקס, נמצא כאן בחלק הקדמי של המצח. הוא בעצם יש לו תפקוד קוגניטיבי, הוא אחראי על הדיבור, על החשיבה הרציונלית, להגיע למסקנות, גמישות מחשבתית. האירועים בו נזכרים בצורה כרונולוגית, נרטיבית, זאת אומרת שאנחנו מבינים מה קרה שם, מה בא אחר מה, וזה מוח שנמצא אצל יונקים, האזור הזה של המוח. הוא לא נמצא אצל בעלי חיים שהם פשוט פחות מפותחים. המערכת הלימבית נמצאת במרכז הגולגולת, והיא המוח הרגשי שלנו. גם היא קיימת אצל היונקים, והמערכת הזאת אחראית להיקשרות שלנו עם אחרים. יש שם שליטה על כל מיני רגשות, כמו פחד, זעם והנאה. בתוך המערכת הלימבית, סליחה שאני קצת מוסיפה מונחים ביולוגיים, אבל בהחלט ה-SE מבוסס ביולוגית. יש לנו את התלמוס, שזאת תחנת הממסר, שבה מעריכים אינפורמציה ואומרים, רגע, מה שקורה עכשיו, ההזקה שאני שומעת, זה משהו מסוכן או לא? זה רכב או הזקה? ואז יש לנו את האמיגדלה שם, שהיא בודקת האם אני צריכה לפתח איזשהו רגש של בהלה, האם רלוונטי להרגיש בהלה באותו רגע, ויש לנו גם את ההיפוקמפוס שהמטרה שלו זה לזכור, לתעד את האירוע שאומר בעצם ברגע שאני שומעת אזעקה של רכב או לא של רכב, אזעקה באופן כללי, אני צריכה לשים לב, יכול להיות שמדובר כאן על מצב של הישרדות ואני צריכה להציל את עצמי. ויש לנו את קומפלקס הזוחל, המוח הזוחלי, שאחראי על האינסטינקטים שלנו, על האוטומציה שלנו, על ההישרדות, על הרפלקסים, על פקודות של בואו נברח מהמקום, בואו נילחם באיום, בואו נקפא אם אנחנו לא יכולות להילחם או לברוח, ואנחנו חייבות להרגיש מצב של דיסאסוציאציה, החיבור למקרה, וכדי שלא נרגיש כאב. קומפלקס הזוחל גם אחראי לעצבב את כל המערכות של העיכול, הרבייה, מחזור הדם והנשימה, הכל כדי לשרוד. עכשיו, אלה בעצם 3 חלקים במוח, שבעצם לכל חלק יש תודעה עצמית משלו. וכאשר הם פועלים ביחד, המצב הוא מיטבי. בזמן של טראומה, מה שקורה, שכל חלק עובד לחוד, וכאשר המערכת הלימבית מבינה שיש איזשהו טריגר, קול של אזעקה נניח, והיא אומרת, אוי, אני צריכה להיזהר, יכול להיות שזו אזעקה, היא שולחת את המסרים האלה קודם כל למוח הזוחלי, ואחר כך רק למוח החושב. זאת אומרת שמה שקורה זה שהמוח הזוחלי ישר מפעיל את כל מנגנוני ההישרדות שלו, ואנחנו במצב של fight, flight או freeze, והמוח החושב הרבה פעמים לא יכול אפילו לתפקד, כי המוח הזוחלי בעצם משתלט על המערכת, והמוח החושב לא יכול לבוא ולהגיד, רגע, אבל זו רק אזעקה של מכונית. נתתי דוגמה לטריגר. החשיבה הרציונלית שלנו פחות עובדת, ויותר מזה, אנחנו גם לא מודעות שכל הדברים האלה קורים, אנחנו ישר בבהלה, לא תמיד אנחנו מודעות לזה. אז מה זאת החוויה הסומטית? החוויה הסומטית ניגשת לאירועים טראומטיים ולטיפול בהם
באופן אחר. היא אומרת, מבחינה ביולוגית מה שקורה זה כל מיני הורמוני סטרס מהמוח הזוחלי כמו אדרנלין וקורטיזול מופרשים לגוף כדי לברוח, כדי להילחם, ואז יש שם תחושת חוסר אונים. תמיד בכל אירוע טראומטי יש תחושת חוסר אונים, ואז מה שקורה שכל הפעולות האלה של הבריחה והלחימה לא באות לידי ביטוי. ואז מבחינה גופנית, אז האנרגיה שנוצרת בגוף, ואני מדברת על אנרגיה ביולוגית של הורמונים שנאגרים בגוף, נשארים כלואים כי הם לא באו לידי ביטוי. ואז בעצם הטראומה לא נוצרה על ידי האירוע הטראומטי עצמו, היא נוצרה בגלל שיש חוסר ויסות של חוסר הבנה של המוח הזוחלי שאנחנו כרגע בסדר. שהאירוע אולי התחיל וחלף. כאשר הגוף שלנו יכול לווסת את עצמו, הוא משחזר את התחושת ביטחון, את הנוחות, את האיזון, ואז אנחנו מתפקדות. הוא מפחית את ההצפה בהורמונים של הסטרס, והוא מייצר כל מיני הורמונים ומוליכים עצביים שמעלים את מצב הרוח. העניין הוא שבגלל שכל הדבר הזה קשור לגוף, אז טיפול ורבלי, כמו כל מיני שיטות טיפול שקשורות לאוורר את מה שקורה, זה לא יספיק די להוציא את הבן אדם מהמקום הקשה בו הוא נמצא, כתוצאה מאיזשהו אירוע שהוא חווה. ואנחנו צריכות להוסיף גם עבודה שבה אנחנו מתייחסות אל הגוף. יש שיטות נוספות שעובדות בצורה של דיסאסוציאציה, כמו NLP, שאומרת בואו נרחיק את האירוע. לפי הניסיון שלי, זה עוזר מאוד, אבל זה חלקי. זה לא מוציא לגמרי את התופעות הפוסט-טראומטיות. ואם אנחנו משלבים עבודת גוף בעזרת SE, זה מאוד מאוד יכול לעזור עד כדי החלמה מלאה, הורדת הסימפטומים לאפס. והכל שאלה של איזון, של ויסות ביולוגי. זה כמו שאם נניח, יש לי איזשהו ריס בעין שמפריע לי, הגוף ישחרר כל מיני פעולות כדי להוציא את הריס מהעין. כמות אנרגיה קטנה. מה קורה שהקושי הוא גדול מבחינה אנרגטית? אנחנו נצטרך לעבוד עליו גם כן גופנית, אבל בצורה מתאימה. טראומה יוצרת פגמים בתיעוד האירוע כי המוח החושב לא באמת עובד כמו שצריך, ולכן האירוע נשמר כדימויים בודדים כמו יחידות של פאזל, ואלה הם בעצם הטריגרים. אין סינכרון בין חלקי המוח, ובעצם המערכת הלימבית מגדילה את העוררות שלה, והמוח הזוחלי משתלט על כל המערכת. ואז מה שקורה זה שהכל נהיה טריגר, הכל זה סכנה, אנשים מרגישים שהם חיים בעולם רע ואכזר ומסוכן, פחות מאמינים בבני אדם, משאבים שהיו זמינים להם הם כבר לא, ולדוגמה, אני אתן לכם תחושה של טריגר. בואו תדמיינו לרגע, אם תוכלו לעצום רגע עיניים, תדמיינו רגע שמישהו עומד מאחוריכם, ממש קרוב, פתאום. שימו לב איך זה מרגיש לכם בגוף. התגובה היא קודם כל גופנית, ורק לאחר מכן יבוא, למרות שאתם אפילו, המוח החושב יודע שרק דמיינתם את זה, יש תגובה גופנית. אז שימו לב כמה מהר זה עובד. אני אשמח לדעת אם יש, אוקיי, אני רואה שנטע רשמה שהאנרגיה שנשארה בגוף, רגע, מסתכלת. האנרגיה שנשארה בגוף מתרחשת כשקופאים בזמן, נכון, בזמן האירוע, במקום להילחם או לברוח. כי זה לא היה אפשרי באותו רגע. אני גם מוסיף ואגיד, נטע, שגם אם הייתה בריחה,
והייתה לחימה, עדיין היה רגש של חוסר אונים, שהוא חלק מהמנגנון של הפריז, וגם שם יכולים לבסף בעתיד כל מיני תופעות של טריגרים ותופעות פוסט-טראומטיות. קחו לדוגמה, אני מנצלת את מה שנטע רשמה, אז בעצם אם ניקח לדוגמה מצב שיש אזעקה ויש שתי אימהות, אחת קופאת במקום, והשנייה אומרת, יאללה, אני מארגנת את הילדים, אני מארגנת את התיק, אני יורדת למרחב המוגן. למי לפי דעתכן יש יותר תופעות פוסט-טראומטיות? אתם יכולות לשלוח הודעה. לראשונה, זאת אומרת, למי שקופאת במקום, לראשונה, בהחלט, לזאת שקפאה. עכשיו, הקיפאון הוא סוג של הגנה מאוד מאוד הגיונית באותו רגע. ברגע שאנחנו קופאות, אנחנו לא מרגישות כאב. גם מבחינה אבולוציונלית זה מאוד מאוד נכון. כי אם איזשהו טורף רוצה לטרוף אותנו, אם אנחנו נעשה את עצמנו כמתות, יכול להיות שהטורף אולי שבע כרגע, הוא נהנה מהציד, הוא הולך להביא את הצאצאים שלו, ואז בינתיים כשהוא נעלם, אני יכולה לחזור לעצמי ולחזור לשגרה. ואז אני עוזבת את הקיפאון. מה הבעיה? שהכפייה הרבה פעמים נמשכת בחיים שלנו בלי שאנחנו שמות לב, ואלה התופעות הפוסט-טראומטיות. למי שקופאת, למרות שזו, הילה, לא הבנתי מה כתבת כל כך, היא תזכור תמיד את המקום שבו פגשה את אותה האזעקה. דוגמה מצוינת לטריגר. מקום מסוים שבו היה לי אירוע, הוא יכול לגרום לי לתופעות של סטרס, של עוררות יתר. עוד רעיונות של טריגרים שיכולים לקרות. אני אשמח שתרשמו בצ'אט מתוך המטופלות שלכם, או מתוך החיים שלכם, ריח מסוים שעולה. טיפלתי במישהי שעברה, תודה רבה שרה על זה, תודה גם להילה, טיפלתי במישהי שעברה תקיפה מינית, בכל פעם שהיא מריחה את הריח של האפטר שייב של התוקף, אם זה באוטובוס או במקום מסוים, היא נכנסת להתקף חרדה. כאשר המוח באמת מבין שהיא לא בסכנה, היא בסדר, וחבל שאיכות החיים שלה תרד בגלל זה. מוזיקה, רעשים, צלילים, סיגריה, טון דיבור של מישהו שמזכיר טון דיבור של מישהו שתקף אותנו בעבר או התנהג אלינו לא יפה. קרבה יותר מדי של אנשים. אנשים שחוו טראומה, יש להם פגיעה בגבולות הגוף שלהם. גם חלק משורדי הנובה רשום פה, שרצו ושחררו אנרגיה, פיתחו פוסט-טראומה. אבל זה הייתה פחות פוסט-טראומה מאשר אנשים שקפאו במקום. הרבה אנשים משורדי הנובה פשוט לא יכלו להמשיך בחיים. בגלל התופעות, למרות שלכאורה הכל בסדר, הם במקום מוגן כרגע. אז יש המון טריגרים, מילה גם הוסיפה טעמים, נכון מאוד. אז הגוף שלי לא יכול לארגן חוויות באופן לוגי. כלומר, אני חיה כל הזמן באירוע טראומה. כל הזמן הוא קורה מחדש. והמוח הזוחלי יוצר מצבים של עוררות יתר. אין הבנה שהאירוע בעצם נגמר. אז טריגרים. טריגר הוא סוג של תזכורת לטראומת העבר. אתם יכולים לשים לב לאפקט כאן את הציור. זה כמו איזה חלקיק פאזל שאנחנו לא יודעים לאן הוא שייך. אבל הוא מביא לנו בדיוק את התחושות של אותו אירוע טריגר שהיה, כאילו אנחנו חווים אותו מחדש. הטריגר יכול להיות מודע או לא מודע, ואחד הדברים הכי אולי מפתיעים לפעמים אנשים ומטפלים, זה שהטריגר יכול להופיע שנים לאחר האירוע הטראומטי, גם אם אני מדברת על אירוע טראומטי שהוא לא במודע. זה יכול להיות ברחם,
זה יכול להיות בגילאים מאוד מאוד קטנים, הגוף שלנו זוכר. והגוף שלנו זוכר, אבל הגוף שלנו גם יודע לשחרר. ולכן אנחנו צריכים להתייחס אל הגוף, ואני אשמח לתת לכם דוגמה לאיזושהי בחורה חביבה שנקרא לה רוני, שבעצם, אני אסביר בעצם איך הטריגרים באים לידי ביטוי בחיים שלה. אז בואו תכירו את רוני. זאת רוני, בחורה חביבה מאוד, בת 31, נשואה לאילן. נוסעת לריטריט יוגה, היא מדריכה של יוגה, היא נוסעת לאיזושהי סדנה בגליל, נוסעת במכונית החדשה שלה, הכחולה. ואותה רוני נוסעת ונהנית, שומעת מוזיקה בדרך, או איזשהו פודקאסט, והיא שומעת קול מצד ימין. היא אומרת לעצמה, זה מאוד מאוד מוזר, בואו נסתכל מה יש שם. מה היא רואה מימין? פרה, שחור לבן. ואומרת, וואו, מה פרה עושה כאן בצד ימין, בצפון? ואז היא לא שמה לב, היא עולה על איזשהו סלע. מתנגשת בגלל חוויית חוסר המשקל של המכונית, מאבדת שליטה, נזרקת הצידה ופוגעת באיזשהו עץ אלון. המכונית חצי טוטלוסט. ומגיעים, מצילים אותה, אילן מגיע, מרגיע אותה, הכל בסדר, והיא חוזרת הביתה. לאחר שנתיים, אילן אומר לה, רוני, בוא נטוס לאילת. בוא נטוס לאילת, והיא ממש ממש מתלהבת מהרעיון הזה. והם הולכים למטוס, והמטוס, היא מאוד מאוד שמחה, והמטוס ממריא. תחושת ההמראה יוצרת אצלה חוויה שמזכירה לה את האוטו שלה שעלה על הסלע. היא חוטפת מיד התקף חרדה, והיא אומרת, טוב, זה היה נורא. לאחר מכן, והיא אומרת לאילן, מאילת אנחנו חוזרים רק באוטו. אני יותר לא עולה על טיסות. היא חוזרת הביתה ונרגעת בגינה שלה, ובעצם היא בגינה רואה עץ אלון. היא לא מבינה כמה העץ האלון מחבר את הטריגר לאותו עץ אלון שהיא נתקעה בו. נוצר לה פחד, עוד התקף חרדה. היא לא מבינה מה קורה לגוף שלה, היא בסטרס תמידי, והיא אומרת, אולי עדיף שאני לא אצא למקום פתוח יותר. לאט לאט החיים שלה נעשים יותר ויותר מצומצמים. היא אומרת, טוב, בואו נפתח. היא לא אומרת, אבל מה שקורה, היא מפתחת אכילה רגשית, והיא אומרת לעצמה, אני הולכת לסופר לקנות לי משהו לאכול, להירגע. היא מסתכלת ואומרת, אני רוצה לקנות קורנפלקס, מסתכלת ימין על המדף של הקורנפלקס, שימו לב ימינה, בדיוק במקום שבו הייתה הפרה. עצם התזוזה ימינה, שזה המקום שהיא חטפה את השוק שהתחיל את ההידרדרות, גורם לה להתקף נוסף, והיא אומרת, וואו, עדיף שאני לא אהיה במקום שיש שם הרבה אנשים. היא מפתחת סוג של חרדה שכזאת, והיא שולחת מעכשיו את אילן רק לעשות את הקניות. אילן לא יודע מה לעשות, הוא בא אליה, הוא רוצה להקל עליה, שם עליה יד, והיא רואה את הסוודר הכחול שלו, בדיוק כמו צבע המכונית. היא מרגישה רתיעה, היא מרגישה ששם משהו מסוכן לה, והיא מתרחקת מאילן. מתחילות גם בעיות בזוגיות. היא נשארת בבית לבד, מסתכלת בטלוויזיה ורואה סרט בשחור לבן. יש איזשהו סרט ישן. היא לא יודעת למה, שחור לבן אמרנו זה הצבע של הפרה, של אותו אירוע, והיא מרגישה דיכאון וקושי וחוסר אונים. היא נמנעת בעצם כל מה שעזר לה בעבר, כל קשת המשאבים שהיו לה, החיצוניים והפנימיים, נעלמו, היא כבר לא יודעת מה לעשות עם עצמה.
כל דבר שאני עושה, היא אומרת, גורם לי רע, והיא נכנסת לדיכאון. אני רוצה לשאול אתכם, למה היא תגיע אלינו לטיפול? כשהיא תגיע אלינו לטיפול, מה היא תציין? מה יהיה הקושי שלה? אנא רשמו בצ'אט. דיכאון, נכון, יכול להיות. מה עוד? חרדות, התקפי חרדה, נכון מאוד מירי. מערכת זוגית בעייתית, נכון. פחדים, הרגשה שמשהו אצלה, של שיגעון, שמשהו אצלה לא מחובר, שהיא לא שולטת בעצמה, חוסר אונים, פחד ממקומות פתוחים, בהחלט קוראים לזה אגרופוביה. את תמיד שואלת מתי הכל התחיל, הילה, לא תמיד היא יודעת, בלבול. היא יכולה להגיד, לא טוב לה בחיים, הבעל, השכן, כל העולם מפחיד אותה, בהחלט. היא יכולה לבוא ולהגיד, יש לי חרדה חברתית כשאני נמצאת מול אנשים, הנה בדיוק שלומית שלך, פחד מאנשים, כאבים גופניים בעורף, כי לאור זה שעולה איזשהו טריגר, עולה גם כאב. הרבה פעמים. פחד מטיסות, היא רוצה לנסוע לחול ולטוס לחול, לחופשה, היא לא מסוגלת. היא אומרת, יש לי פוביה מטיסות. היא לא מבינה שהבעיה היא אחרת לגמרי. ואם אנחנו נטפל, נגיד באה בחורה כזאת ואומרת, יש לי פחד מטיסות, ואנחנו נטפל בפחד מהטיסות. זה לא באמת יעזור, כי אנחנו צריכות לטפל באירוע של התאונה. ואולי היא לא זוכרת שזה קשור, ואיך מטפלים באירוע של התאונה כדי להוציא את כל הטריגרים האלה מהגוף? אז בשביל זה אנחנו נצטרך ללמוד, לסייע למוח להבין שהאירוע הטראומטי נגמר. אין יותר צורך בטריגרים שיעזרו לנו להישרדות, כי אין, האירוע לחלוטין נגמר, ואפשר לשחרר את התקיעות הזאת מהגוף. ואנחנו נצטרך ללמוד איך להתמודד עם מוח זוחלי, שהוא בעצם צריך טיפול בשפה שלו, בדרך שלו בעצם. אז אני רוצה לשאול אם יש כאן מישהי שמשהו מפעיל אותה, מטריד אותה, והיא רוצה לחוות איזושהי הדגמה, שתוכל מאוד מאוד לעזור לה במסגרת הזמן שיש לנו. אז אני רואה כאן את ליאת. אוקיי, אז ליאת, בואי תוציאי את עצמך ממיוט, ובואי תספרי לנו על מה מדובר. יש לי משהו כמו 3 חודשים, וזה כאב שלא עובר, הוא לפעמים קצת משתפר, אבל לא משמעותית, באזור הזה של הצוואר, עורף, השלמות. אוקיי. הנושא שלנו היום זה טריגרים, אז אני מחפשת משהו שגורם לך אולי טריגר שגורם לך להגברת הכאב. ריח מסוים. האם את יכולה לשים לב? קול מסוים. פעם עשיתי הדגמה על מישהי שאמרה שכשהבן שלי שר זה עושה לי רע, ואני לא מבינה למה. מה אני, הסיפור? קודם כל אני מזדהה עם הבחורה הזאת, היה לי את זה עם הבן, אבל זה עבר. אני חושבת שזה המחשבה על זוגיות. זאת אומרת שזה יותר ממחשבה, כשמישהו מתחיל איתי. מישהו מתחיל איתך, את ננעלת. או כואבת. הכאב הזה מתגבר, כן. אוקיי, תודה רבה. בואו נראה אם יש עוד מישהי שרוצה, אני בדרך כלל בוחרת מ3. יופי של דוגמה דרך אגב. האם יש מישהי נוספת שמעוניינת? אז שהיא פשוט תוציא את עצמה ממיוט, או שתעשה לי וי. אני רחל. רחל, כן, בבקשה. על מה מדובר? אני לא יודעת למה לקשר את זה, אבל יש לי מערכת יחסים עם גיסה, ששנים גידלתי אותה בבית, בוא נגיד שאני התחתנתי, הייתה בת 5,
ובשנים האחרונות אני פשוט לא יכולה אפילו לשמוע אותה. אני לא יכולה לשמוע אוקיי, אותה, אני לא יכולה אה, להיות בקרבתה. אני יודעת שיש לזה סיבות, אבל התחושות הפיזיולוגיות, תמיד עבדתי עם הקוגניציה, עם ההיגיון, אני מבינה. ותמיד נתת לזה עוד, אבל משהו היום בגוף שלי, אני רק שומעת את הכל, אני פשוט עושה ככה, די, לא רוצה. אני לא יודעת אם הייתי אוקיי. רוצה אולי לשחרר את זה, אבל זה מאוד מסקרן אותי לדעת למה הגוף שלי מגיב בצורה כזאת. כאילו, היו אוקיי, כמה דברים שאני לא חושבת שהם טראומה, אבל כן. תודה רבה. אני רק אשאל אם יש מישהי שלישית שרוצה, ואז אני אבחר לפי מה שהכי מתאים לנושא של היום, של טריגרים. שלחה לנו הודעה, אה, מישהי שלחה שהיא אמרה שהיא רוצה לדעת איך השיטה עובדת, אז אני פשוט אראה את זה קודם כל בהדגמה, ואחר כך אני אסביר את כל השאלות. אזעקה יכול להיות בהחלט טריגר, אבל אני אגיד לכם מה קורה באזעקה. באזעקה אנחנו כן רוצים להיות בדריכות, כדי להגיע למרחב מוגן בצורה המהירה ביותר. השאלה, אם לאחר מכן, ברגע שמישהי שומעת אזעקה של אוטו, זה הורס לה את כל היום. זה נהפך להיות טריגר. טוב, אז האם יש עוד מישהי? אני? כן, טניה, באיזה נושא? לא יודעת אם זה כל כך קשור, אבל אני בזמן האחרון פשוט מרגישה בחוסר יכולת לעשות שום דבר. יש מלא דברים שצריך לעשות, ואני פשוט לא יכולה להביא את עצמי לעשות את זה. אוקיי. לא יודעת למה. כי את עוברת לאיזשהו מצב יותר של תת-עוררות. מצב כן. יותר, בוא נגיד, כנראה שלפני כן, דרך אגב, אני יכולה להגיד, שהייתה איזושהי תקופה שהיית מאוד מאוד בעוררות. כלומר, מאוד, כנראה, אולי בגלל המלחמה, אז לאחר, אם אנחנו נשארים הרבה זמן בחרדות, נוצר מצב לאחר מכן שאנחנו עוברים למקום של שהייה. אז יכול להיות שזה משהו שקשור לזה. יכול להיות, אני מתעוררת, יש לי מלא דברים לעשות, אני עכשיו הולכת לה, מתארגנת, מתלבשת, יוצאת, ובזה זה נגמר. אוקיי. טוב, אז בגלל שהנושא שלנו היום הוא, אני חייבת להגיד שה-SE, Somatic Experience, עובד בכל שלל הדוגמאות שהראיתם כאן, אבל בגלל שהיום הנושא שלנו זה טריגרים, אז אני אבחר ברחל, כי זה יותר טריגר שהוא מוחשי יותר. בסדר, רחל? אני רק רוצה להגיד שהשיעור מוקלט, אני מקווה שזה בסדר מבחינתך, אז אני עושה לך ספוט. ובואי נתחיל, מוכנה? לגמרי. יופי. אז תשמעי, קודם כל יש איזושהי טכניקה שאני רוצה להכיר לך כאן. משהו שהגוף שלך בעצם מכיר, והוא יעזור לך להתמודד עם כל הרגשות שאמרת, שאת שומעת את הקול שלה וזה עושה לך רע, וזה יעזור לך להתמודד גם עכשיו וגם בעתיד. עכשיו, הדרך היא כזאת שזה יצריך אותך לתאר לי מה עולה לך מתוך הגוף. עכשיו, יש אנשים שאומרים, אני לא מרגיש את הגוף, אבל אם את מרגישה את המושב של הכיסא, זה אומר שאת כבר כן מרגישה את הגוף. אז הכל בסדר. אז אני רק אגיד בהוגנות שאני גם מאסטר ב-NLP ואני מכירה המון, אני גם עם CBT סיימתי ללמוד, אני מכירה מושגים אז יהיה יותר קל, ועדיין אני חושבת שמה שאת עושה מאוד מתחבר, ולכן יש פה גם מאוד חיבור לעניין, שאני חושבת שאת באמת יכולה לעזור לעניין הזה, זה החלק החסר לי בפאזל. אז זה בדיוק מה זה למען שהרגשתי ההוגנות. תשמעי, אחרי 10 שנים שאני מכשירה מטפלי NLP במכללת רטר, פרקטישנר ומאסטר, זה בדיוק מה שהיה חסר לי. זה סגר את זה כמו שצריך. אז תודה. יופי. אז אני, אבל מזמינה אותך להיות עכשיו תלמידה מונחית, טובה, כן. תלמידה ולא מטפלת, בגלל זה, להתחבר, בגלל זה בחרתי להגיד את זה, שאני אהיה שם. נהדר, נהדר. עכשיו, את תצטרכי לתאר את מה שעולה לך מהגוף. את תרגישי גם את הטוב שבגוף וגם את הרע. אבל זה עובר מאוד מאוד מהר, הרע.
אוקיי. ואת תצטרכי להתחבר לאיזשהו קושי גופני שעולה לך, וזה מה שמאפשר לפרוק אותו, על ידי או שהייה, או שאני אשתמש בכל מיני טכניקות קטנות שאני יכולה במסגרת ההדגמה הזאת. דברים נוספים אני מלמדת כמובן בקורס בצורה מאוד מאוד ברורה. עכשיו, איך הגוף מפרק את התחושות השליליות? הוא מפרק אותם על ידי, עכשיו תשמעי, משהו די מצחיק. את תרגישי פתאום שאת רוצה או לפהק, ותאפשרי לעצמך לפהק, או תרגישי גל חום, או נשימה ספונטנית שאת לא מכוונת אותה. ב-SE אנחנו מחכים למשהו כמו הנחת רווחה, או קרקור בטן, או משהו שעולה לך ממערכת העיכול, ואני אסביר למה. כי ברגע שהעצבים, העצב הווגוס שאחראי על הקיפאון בגוף, הוא משוחרר, הוא מתחיל להפעיל את מערכת העיכול, ואז יכול להיות שיש קולות ממערכת העיכול, זה בסדר גמור. דמעות זה סוג נוסף של שחרור. רעד משחרר, יכול להיות שיעלה לך צחוק, יכול להיות שתרגישי אור ברווז. עכשיו את לא צריכה לזכור שום דבר, רק פשוט תגידי לי מה יכול להיות. שיעול זאת לא דרך לשחרר, זאת דרך לעקוף את הקושי. אנחנו מדברים על זה בקורס כשאנחנו מדברים על מקרים של חניקה ותביעה, אבל זה לא להיום, אבל תודה על השאלה. אז את תקבלי כאן כלים, רחל, האם מתאים לך? כן. מרגיש לך בסדר? כן, לגמרי. יופי. אז בואי תספרי לי על, לפני שנדבר על גיסתך, ספרי לי על משהו שמחזק אותך. משאב שיש לך. יכולת, מישהו בחיים. אה, תודה לאל, יש הרבה. אז אה, בואי תבחרי, תחליפי. גם אומנות, גם הבן זוג שלי, גם שזה בעלי, גם טבע, המון עצים לדוגמה, עץ עושה לי דבר פי 1000 יותר מאשר יער לדוגמה, עושה לי אושר רב ביחס לים לדוגמה. אז בואי תבחרי משהו אחד. כל מה שתבחרי יהיה בסדר, זה לא משנה. אני אקח את היער, תתחברי ליער, היית בזמן האחרון ביער? ממש, כן. תדמייני כאילו את שם עכשיו. הייתי ביפן לפני חודש. וואו, והם יודעים לשמור על היערות שלהם, כמו וגם, שצריך, ומכבדים אותם מאוד. פעם הייתי ביפן, וראיתי בן אדם שהוא עשה קידה לטבע, הוא עמד מול מפל ועשה קידה. כאילו, זה נכון. היה מדהים לראות עושים את את זה גם הוקרת ביער, התודה דרך אגב, שלו. כשאת נכנסת ליער, הם עושים את זה גם, כן. מהמם. בואי תתחברי ליער ביפן. וואו, איזה תהיי כיף. כאילו שם עכשיו. אני רואה את החיוך, תהני מזה. לגמרי. את שמה, שומעת את הקולות, רואה את הצבעים. שמה לב ליופי של הטבע, למלכותיות שבו, לרבדים של העונג שמצויים שם. שימי לב מה זה עושה לך לגוף. איפה את מרגישה את זה? בחזה, בעיניים, בחזה. בחזה ובעיניים, מה את מרגישה בחזה? התרחבות. התרחבות, התרחבות. ממש כזה. פשטות. ובעיניים? העיניים כאילו רוצים להתפקח ולראות עוד ועוד. לראות את הירוק הנוצץ הזה, הירוק המבריק הזה, הירוק הבלתי נתפס. אי אפשר שימי לעצום לב שם את לזה. אי אפשר מה? אי אפשר לעצום שם את העיניים, זה פשוט רק להוציא, לראות עוד ועוד. מהמם. שימי לב להתרחבות בחזה שיש לך עכשיו, לעיניים שרוצות להיפתח. בואי תאפשרי להם להיפתח לירוק המבריק הזה. זה משהו שחווית ביפן. זה משהו שכבר אפשר להוסיף לחיים שלך. ההתנסות הזאת, הזיכרון הזה, ובואי תתחברי למקום הזה, לחזה שמתרחב, ולעיניים שרוצות להיפתח מעכשיו והלאה. בכל פעם שאני אזכיר לך את יפן, את היער, את תוכלי להרגיש את זה בגוף. וזה וואו. יהיה איזשהו משאב פנימי שהולך איתך לכל מקום. אם אנחנו מדברות על NLP, יש משאבים חיצוניים לתהליך מסוים, זה משהו שתמיד יהיה לך. תמיד תדעי וואו. שההתרחבות בבטח הזה, זה הולך לכל מקום, תמיד איתך. שימי לב כמה שזה חזק מבחינת חיזוק למשאבים. תמיד יהיה איתך, בכל מקום, בכל זמן. מקסים. אז בואי עכשיו נתחיל לדבר על גיסתך. כן. כן, במעבר חד. אז בואי, את אומרת רק ברגע שאת חושבת על הקול שלה? אה,
לא רק חושבת, בכלל, אם לדוגמה הבנות שלי, אני סבתא ל4 נכדים, ויש לי 2 בנות וואו. נשואות, והבנות שלי בקשר איתה, כי הן כמעט בנות אותו גיל, הפרש של 5 שנים, וכשהן מספרות לי שהן הולכות אליה או משהו כזה, אני פשוט מתכווצת. רגע, חכי. הבנות שלך אומרות שהן הולכות אליה. כן. אז אני מבינה שיש שם משהו טוב אצל הגיסה, כי אם הן הולכות אליה זה בסדר? הן נהנות שם? או שהם מכריחים אותן? לא, אף אחד לא מכריח אותן. הן רוצות, אה, הן הולכות, מכבדות. יפה. היא כנראה עושה להן טוב, אבל לי יש לא טוב. מה את כן היית רוצה שיקרה לך? שהבנות יגידו לך, אנחנו הולכות אל גיסתך, ואז תרגישי בסדר, או מה? מה היית רוצה? אני לא רוצה לפחד כשאני שומעת שהן הולכות אליהן. אז מה את רוצה כן להרגיש? שהן מוגנות ממנה. וכשהן חוזרות ממנה, את מרגישה שהכל היה בסדר? או שהן חוזרות בלא? הן, יש להרגיש ויש לזה. אני הן. מרגישה שאני כל הזמן צריכה לשמור עליהן. אני לא מדברת עלייך, זה כן, חלק מהטריגר. אני כן. שואלת עליהן, כשהן חוזרות, הן מרגישות שבאיזשהו מקום הן היו בסכנה ממנה? הבנות. אני לא חושבת שהן היו בסכנה, אבל הן כן יודעות שנשמרות טיפה. לא אוקיי. בסכנה, אבל הן וזה נשמרות. בסדר? למי להן? אני כן. מניחה שכן, כי הן הולכות, לא הרבה, אבל אחת ל... הן הולכות. אוקיי. היא עושה בסדר. להם, יש לה 2 ילדים קטנים, ויש להם חוויה איתה. אוקיי, אז הן מרוויחות שם משהו את החוויה עם בני דודים הילדים שלהם. כנראה, או משהו, היא גם מאוד מתאמצת לחבר את זה. היא אוקיי, רוצה שיהיה בסדר. קשר, אז היא עושה את זה בסדר. דרכן. ואני מניחה שיש דברים בגו ודברים שהיא עשתה או אמרה, סבבה. כן. מה היית רוצה שיקרה? כשהן אומרות שאנחנו הולכות אליה, היית רוצה להרגיש יותר ביטחון? יותר שליטה? מה היית רוצה? מה המטרה? אנחנו צריכות איזשהו מה שאני- outcome. כן. האמת היא, מה שאני אני, רוצה עכשיו זה שהן לא ילכו, אבל אם הן כבר הולכות, אז שאני ארגיש שהן מוגנות. שהן מוגנות. תחושה כן, שהן מוגנות. כן. בסדר גמור. כמו שהן מרגישות, בעצם, אה, באיזשהו מובן. כן? כן, כן. להרגיש שזה בסדר. כן. אוקיי, טוב. אז בואי תדמייני שהבנות אומרות לך, אנחנו הולכות אליה. אוקיי, אני שמה לב שהייתה כאן נשימה. מה עולה לך מהגוף? אל תלכו. מה עולה לך מהגוף? ככה, רחל, דחיקה. אני דוחקת את זה. למה? כאילו הראש אומר לי, הגוף מגיב לי, לא צריך. איך הגוף? איפה את מרגישה את זה בגוף? גם פה, וגם, בבית החזה, וגם סוג של כזה, את יודעת, הדחיפה הזאת, דחיקה. לא צריך, כן, לא צריך. למה? מה זה ייתן? בשביל מה להעמיד אותי בסיטואציה הזאת? אוקיי. זה סוג אז של, בואי רגע תשימי לזה. כמו סוג של שכפ"ץ, התגוננות, כאילו, הן הולכות ואני צריכה להיות עם השכפ"ץ, כאילו. עכשיו, אוקיי. בואי נעשה רגע את הפעולה של הדחיפה. בסדר? מהמם. מה שאני מבקש ממך, תשימי את הידיים על השולחן. כן, והידיים שלך רוצות לעשות פעולה של לדחוף את זה, לדחוק את זה. קחי נשימה ארוכה ותעשי את הדחיפה הזאת חזק, חזק, חזק בשולחן, ותוך כדי זה, אם בא לך, את יכולה להוציא אפילו קולות של ואם את רוצה, את יכולה לשים את עצמך במיוט, אם זה יותר נחמד, או שפשוט להגיד, כי בסך הכל כולנו כאן לומדות ומטפלות. כן. אני בטוחה גם שיש איזשהו כעס שבא לידי ביטוי פה, על כל מיני דברים שעולים. כן, אה? אז בואי, את הכעס שימי בעיניים. וכשאת דוחפת, תדחפי חזק, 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 ותגידי, למה אתם, משהו כמו, למה אתם מעמידות אותי בפני דבר כזה, או משמעי. כל למה אני צריכה משפט לסבול את זה? למה שנכון אני לך. צריכה להיות שם בסיטואציה הזאת בכלל?
למה אתה צריכה להיות לשם בכלל? אוכל חזק, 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 אין, חזק. אין לכם מה לעשות שם. אין לכם מה כן, לעשות. תדחפי, תדחפי. אין לכם מה לעשות שם. אין לכם מה לעשות שם, לא צריך להיות שם. אין שום תוספת לדבר הזה, כלום. עכשיו, כשאת דוחפת, תדחפי בכל הכוח ובדרמה, שהידיים ירגישו את זה. ולא אני הרבה, אפילו- אלא אחד גדול, אחד גדול. אני אפילו לא רוצה לעשות אחד את זה. גדול, זהו. ושחררי. אוקיי. אני מצטערת, אבל הורדתי את הידיים לכיסא, כי השולחן בשבילי זה משהו מכובד וקדוש בעיניי, אז הייתי חייבת אוקיי. להוריד את זה לכיסא. שולחן אני בסדר לא... גמור. זה מה פשוט, שחשוב לי שולחן מבחינתי. שהידיים עשו את התנועה. כן. אני רוצה לשאול למדת אותך אם לכיסא הגוף לרצפה. שלך, אני רוצה לשאול אותך אם הגוף שלך רוצה לעשות עוד דחיפה. לא ראש. האם הגוף שלך מרגיש אני לא שרוצה יודעת, עוד אני דחיפה? מרגישה כמו סוג של קוצר נשימה ולחץ בחזה. אוקיי. אז רגע, רק תשימי לב לזה. את איתי. זה לא קרה. מה שאנחנו עושות, אנחנו בעצם נוגעות בפאזל, באיזשהו אירוע שיצר לך עוררות יתר, ואנחנו פורקות אותו. לכן אמרתי, את תרגישי גם את הרע, תרגישי גם תחושות פחות נעימות בגוף, ושימי לב לזה רגע. קבצתי כל הצוואר שלי, הגב שלי. אוקיי. זה לא נעים לי. תוצאתי מזה. לא נעים לי. אוקיי, מה את מרגישה עכשיו? לא יודעת, כל הגוף שלי, הגב שלי, הצוואר שלי, הידיים שלי, הכל ככה מכווץ לי. מכווץ. כן. שימי לב שאת אחרי הדחיפה. תבדקי אם הקיבוץ הזה רוצה לצאת החוצה על ידי דחיפה נוספת. לא יודעת. אז בואי תעשי מעניין. דחיפה נוספת. פשוט רק תדחפי. תוציאי החוצה הכל. את כל הכעס, את כל חוסר האונים. ותתני לזה זמן. תעצרי, ובואי נראה מה קורה. היה עולה לי לראש, אני מצטערת. מה? היה עולה לי לראש. זה בדיוק מה שרציתי להציע לך עכשיו. אני מבקשת רגע שתהיי ביער, כן. בעיניים שרוצות להיפתח, בבית החזה, בירוק. תהיי רגע ביער, ואז תחזרי אל התחושה הלא נעימה בגוף. לרגע, ותחזרי ליער. לירוק הזה, ליפן. כן. תחזרי לתחושה הלא נעימה, ומיד חזרה, את עושה רק נגיעה, ומיד ליער, לירוק, שתהי שמה. תרגישי איך הבית חזה שלך מתרחב, מודה לטבע. מעדיפה את יפן. ומה? מעדיפה את ההרגשה של יפן. ברור. אבל גיסתך היא חלק מהחיים שלך ואת לא יכולה הרבה מה לעשות נגד זה, זה משהו קיים. איך את מרגישה עכשיו? אני רואה שאת את מזיזה את הידיים, את הכתפיים. אז בואי תשימי את הידיים על המותניים, ותאפשרי לכתפיים שלך לצאת אחורה, במקום של הנה אני. ותעשי את התנועה, אבל לאט לאט, רחל, לאט לאט את הכתפיים אחורה. למה לאט לאט? כי אני רוצה שמערכת העצבים תפנים את זה, שאת יכולה לזקוף את הגב ולהזיז את הכתפיים. כזה לאט ובדרמה. זה הרבה יותר נעים. אוקיי. זה נכון שזה מדהים כיף? בדיוק, זה מדהים כמה שהאיטיות היא יותר נעימה מאשר בהתחלה התחלתי.
התחלתי נכון, כי כאילו בדחף, ועכשיו זה פשוט נעים. מה שאני עושה כרגע, אני מפעילה את המערכת של הוויסות הגופנית שלך, שהיא מולדת וקיימת, רק שהיא פחות באה לידי ביטוי כשאנחנו חושבות על הגיסה. אוקיי? טוב. איך את מרגישה עכשיו? נעים. יופי. בואי רגע תחשבי, תראי מול העיניים תמונה של גיסתך. רק זה. מה עולה לך מהגוף? מה? זה מפגר. זה הכל בסדר. אה, מהגוף, מה עולה לך? אה. אין לי קיבוץ בחזה. מוזר, אה? לגמרי, זה מפחיד. אין לי את אני אגיד הקיבוץ לך מה, הזה. אני רוצה להגיד לך שאת ברגעים אלה משפרת את איכות החיים שלך. והנה הייתה נשימה. שמת לב לנשימה שהייתה עכשיו? זה הנשימה של השחרור. שימי לב וואו, לזה. תחשבי על איכות חיים שאת יכולה לחיות את החיים שלך, כך שאותה גיסה לא משפיעה עלייך ככה. איזה עוצמה זאת. איזה כוח. את עדיין יכולה להגן על הבנות שלך, את עדיין יכולה לעשות כל מה שתרצי, אבל היא, בוא נגיד מבחינת פרופורציות, לא תפעיל אותך. בדיוק, לשחרר את הכעס הזה, כן, לשחרר את כן. האי-הוגנות הזאת. כן. איך אני את לא מרגישה מאמינה שהיא עכשיו? עלתה לי בכלל. מה את אה, אומרת לכם? שאני לא מאמינה שהיא עלתה לי איך שאת התחלת לדבר, כי זה מפעיל אותי ברגעים מסוימים, ובגלל שאני מתרחקת ממנה זה פחות. אבל בגלל שהבנות שלי אמרו לי שהשבוע הם היו אצלם, אז זה ככה קפץ לי, וכמה ימים זה יושב לי בראש, ועכשיו זה כאילו, דיברת על זה, וזה כאילו הכי בער בי להגיד, די כבר, אני לא רוצה להיות מושפעת, למרות שאני עושה מהמם. עבודה. אני עושה המון עבודה, שכלתנית, וממש להבין, ואני עושה עבודה, רחל, שימי אבל לב זה לא מה כמו קורה זה. כאן בדקות האחרונות. בטונציה שלי, אני מרגישה שהטונציה שלי ירדה לחלק של הירדמות. בואי רגע, תיזכרי לרגע בגיסתך, ושימי לב איך זה, אוקיי, תקנות נשימה. את מהאנשים שנושמות. מהאנשים שנושמות, זה מקסים. ואיך זה מרגיש לך עכשיו בגוף? זה מרגיש לי פחות מאיים. יופי, אני מאוד מאוד שמחה. כן, זה אני מרגיש מאוד לי שמחה. פחות מאיים. שימי לב לדבר הזה שזה פחות מאיים. אולי עכשיו שזה מרגיש לך פחות מאיים, אולי תעלה לך איזושהי, יכול להיות שתעלה לך איזושהי תובנה. גם, מה וגם עולה לך? עולה לי בראש סקאלה. שהסקאלה הייתה 10, היום היא עומדת, עכשיו, ברגע זה היא עומדת על משהו כמו 5 בסקאלה. מדהים, מדהים, עדיין מדהים, לא מדהים. לגמרי, אבל זה פחות, מרגיש לי בגוף קיבוץ. אני יופי. חושבת כרגע לב, פחות מכווץ לי. מפתיע, נכון? האמת היא שכן. האמת היא שזה ותראי כמה ממש... מהר זה קורה. ועשיתי את זה כמה פעמים, הזכרתי, גם עכשיו, אני כל פעם מזכירה את גיסתך, תוך כדי השיחה, ותשימי לב שאת מוחזקת עדיין. את בסדר, את ב5. כן. זה איזה ממש תובנה 5. עלתה לך? אמ, עולה לי לראש רק שזו בחירה שלי לראות את הדברים ככה כפי שהם היו. שוב פעם, ממקום של מגננה, ממקום של להגן, אבל זה לא בהכרח היה אולי צריך להיות הגנה. אני צריכה לשחרר את הצורך הזה בלהגן ממנה. אוקיי. וגם ויכול להיות, עולה לי חמלה. חמלה עולה לך. כן. עולה לי במקרים וואו. מסוימת חמלה, כן, אני אסביר גם, כאילו, חמלה כי הלכתי לפי הרגע שלי והוא הפחיד אותי וזה דחיקה החוצה, להרחיק, לא לקרב, כי כשאתה פוחד אתה לא רוצה אותה. והחמלה עכשיו שעולה לי זה אולי יותר מדי כעסתי, יותר מדי הרחקתי, יותר מדי הוצאתי כדי להתגונן. ואולי זה לא, אולי זה לא, אולי גם שם הסקאלה פחות.
אם נתתי לה לפני כן 10, אז היום אולי, או 12 אפילו, אז אולי הסקאלה צריכה להיות 7, ולא 12. כלפיה. מהמם. ממש מהמם. טוב, אז שימי לב, עשינו כאן טעימה של כמה דקות של טיפול SE, שימי לב, הדבר הזה, בגלל שהוא כבר במערכת העצבים שלך, הוא ימשיך הלאה. אם תרצי להוריד את זה עוד יותר, בהחלט ניתן. את צריכה פשוט לעשות את העבודה של ה-SE, והיא בעצם תעזור לך לעשות את זה, כי זה עובד מהר, וגם אחר כך, נגיד אם היית מטופלת שלי, היינו עובדות אפילו על נושאים התפתחותיים של למה דווקא היא גורמת לך את הטריגרים האלה, ושם אנחנו גם נשחרר, כדי שהאיכות של החיים שלך תהיה טובה יותר. אז רחל, זה יהיה בסדר לשחרר אותך עכשיו, כי עשינו רק טעימה. נראית לי קפואה, אני חושבת. כרגע. חזרנו? כן, נכון? אוקיי. אנחנו ביחד? אנחנו ביחד? כנראה שהאינטרנט חלש אצל רחל. אתם שומעים אותי? שומעות אותי? כן, אני גם שומעת אותך. יופי. כן, אז שמענו טוב, אותך עד הסוף. נחמד, אז בואו נמשיך הלאה. אתם רואות אותי? ואני רוצה רק... יש לנו אזעקה. זוהר, יש יש לנו- אזעקות. כן. יש לנו אזעקות, אז מה כן. שנעשה, אנחנו נצא להפסקה, ונחזור מיד אחר כך כדי שאני אסביר את השיטה. ברגע שנוכל לצאת מהמרחב המוגן. אז מחכה לכם בהמשך. בדקות הקרובות צפויות להתקבל באות לעזורכם. עליכם לשפר את מיקומכם למיגון המיטבי בקרבתכם. בדקות הקרובות צפויות להתקבל עליכם לשפר את מיקומכם למיגון המיטבי בקרבתכם. טוב, מציאות מאתגרת בהחלט. טוב, אז אני אומרת שהכלי והשיטה זה בדיוק הזמן להכיר את השיטה הזאת כדי להתמודד במציאות הזאת בצורה יותר טובה. לגמרי. כל כך צודקת. אני חושבת אין אדם היום במדינה שלא צריך את הכלי הזה. וכל הנושא של טיפול בטראומות וחרדות וקשיים כל כך קופץ עכשיו. זה כל כך חשוב. והכלי מאוד מאוד זמין ומהיר. אז מה הלאה? אני אגיד כמה משפטים על הקורס. אפשר, רותי שם שכתבה לך הודעה בקשר לתרפיית ממדים, ואנחנו נשמח לתשובה שלך. מה השאלה? את יכולה לחזור? רותי כתבה בעיקרון שגם אני ושתינו למדנו בעצם את השיטה של תרפיית ממדים, ואנחנו רוצות להבין במה זה שונה בעצם מהשיטה, כי זה די מזכיר ודומה. אז במה השיטה הזו שונה ממה שאנחנו בעצם למדנו של הפריקה וטעינה וכל את מכירה את השיטה? אני מכירה באופן כללי, לא למדתי, אני יכולה להגיד שהיא שונה. היא שונה כיוון שהכלים הם אחרים. וגם ההסתכלות, אני יודעת שיש שם, זאת עבודת, תרפיית הממדים מבוססת גוף, שזה משהו שאני מאוד מאוד מעריכה, אבל היא יותר, אם אני לא טועה, היא יותר על תכנים בודהיסטיים, תורה שבאה מאיזושהי תורה מזרחית לגבי כל מקום בגוף, מה הוא אומר, נכון? אז אנחנו לא עובדים בשיטה הזאת. זה אחר. מה שכן יפה, זה שהנושא הזה של... לשלב אותם אולי. ה-SE משתלב נהדר עם כל שיטת טיפול שאת מכירה. זאת בעצם שפה טיפולית חדשה, ומי שרוצה להיות מטפלת, את יודעת, יותר איכותית, עם יותר הבנה של מה צריך לעשות כאן ועכשיו, כמו שראיתם בהדגמה, והיום באמת צריך לעשות את זה יותר מתמיד.
לטפל בטראומות, בחרדות, בקשיים, בהימנעות, בדיכאון, ברצון לא לעשות שום דבר. וכמובן, הייתה כאן שאלה בצ'אט, האם אני יכולה לעשות עבודה על עצמי, בעצמי? כן, בהחלט. אנחנו קודם כל מלמדים לבסס את עצמנו, אנחנו לא יכולים לעבוד עם מטופלת שבעצם היא לא מבוסתת, כי היא מוצפת, ואז אנחנו לא יכולים לעבוד, אנחנו מלמדים בדיוק איך לעבוד גם כלפי עצמנו וגם כלפי המטופלים שלנו, ליצור מערך משאבי שיהיה לנו נוח לתפקד. מי שמכיר אותי יודע שהכל ברור ומונגש, ואין צורך במשהו, תהליכים מסובכים, ואנחנו נלמד בקורס לא רק את הנושא של הטריגרים, אלא איך לעבוד באופן מוחלט על כל דבר שמגיע אליי לקליניקה. אתם תקבלו כלים מאוד מאוד פרקטיים שעובדים כאן ועכשיו. להבין את השורש, להבין מה מרגיע אותי, להבין למה אני מתייחסת ככה, למה זה מפעיל אותי וזה לא, ומתוך המקום הזה להרגיע את עצמי. זה מתאים לכל סוגי המטפלים, מטפלי גוף, מטפלי מיינד, CBT, NLP, מיינדפולנס, תרפיית הממדים וכן הלאה. ומה שיפה מישהו מגיע אליכם, אתם יודעים בדיוק באותו רגע מה לעשות. גם אם עולים תכנים קשים, גם אם לא עולים תכנים כלל, אתם יודעים בדיוק מה הדרך הטיפולית האפקטיבית ביותר, שמאפשרת בעצם ריפוי ושקט פנימי לעצמכם ולמונחים שלכם ובחוויה של הקליניקה שלכם. אז על מה מדובר? מדובר על קורס קצרצר של יסודות, 4 מפגשים של 4 שעות שמתחילים עוד שבועיים, מיועד לנשים בלבד. יש לנו הקלטות שזמינות של הקורס למשך חודש, כך שיש לי הרבה סטודנטיות שלא מתאימה להם השעה, ומה שקורה, הן מגיעות, והן לא, בעצם סליחה, הן לא מגיעות, אבל הן משלימות בהקלטה, והקורס שכרגע מתקיים, מה שהן עושות, יש להם מפגש שבועי של עוד תרגולים ועוד דיבורים ועוד הבנות עם אחת מהמשתתפות שאמרה שהיא תיקח את זה על עצמה, אז גם זה משהו שאפשרי לעשות. כל מי שמשתתפת בקורס שלי יכולה להגיע לכל הקורסים של יסודות החוויה הסומטית, ללא תשלום נוסף מתנה ממני. אני בעד להפיץ את זה מה שיותר ושזה יהיה נגיש לכם. המחיר הוא 2,250 ש"ח. עד מחר, יום שלישי ב7 בערב, יש לנו הנחה של 300 שקל של רישום מוקדם, כך שהמחיר הוא 1,950 וניתן לשלם בתשלומים. כל שאלה, בעיה, אני כאן, זה מספר הטלפון שלי, אתם רשאיות לצלצל, לשלוח לי וואטסאפ אם אני לא זמינה בטלפון. וההרשמה בעצם נפתחת כבר עכשיו, אני אבקש מתמר לשלוח איזשהו חיבור, קישור להרשמה עם דף נחיתה שמסביר, אני אוסיף גם לקבוצת הוואטסאפ שלנו, ואני רוצה לשאול אם יש כאן בנות שעברו את הקורס ומעוניינות אולי לשתף מהחוויה שלהן. קודם כל אני אחזור וידגיש שאני עברתי את הקורס הזה, ואני מחכה ומצפה לעבור אותו שוב. בקורס הזה יש כלים מדהימים, מדויקים, עוצמתיים, והוא נמסר בצורה מאוד מאוד ברורה, מאוד ממוקדת, מאוד מדויקת, וכמו שזוהר אומרת, מהחוויה שלי היא תמיד זמינה לי שאלות, ואם יש משהו לא ברור, תדאג שכל אחת תבין את זה עד המקום הכי עמוק שאפשר. ואני משתמשת עם השיטה הזאת על בסיס כמעט יומיומי, גם בבית, גם בקליניקה, וזה עובד. ובהדגמה ראינו שרחל אמרה שמ10 ירד לה ל5 בכמה דקות, אז באמת השיטה הזאת עובדת בצורה מאוד מהירה. ויכול מאוד להיות טיפול קצר, יש הרבה אנשים שרוצים להגיע לטיפול קצר, וזאת שיטה שבאמת יכולה לעבוד תוך כמה מפגשים, להוריד את הטראומה לאפס. ממש ממליצה בחום להצטרף לקורס הזה, הוא קורס קצר, הוא ממוקד, הוא לא מדי ארוך,
ויש בו את כל מה שצריך. תודה רבה אסתי. הייתה כאן יש לי שאלה אם שאלה הקורס בזום או לגבי בזום. הקורס בזום. אומרים שבפוסט טראומה ובכל מה שקשור לטראומה בכלל, לא כל מטפל יכול לעשות טיפול. אז איך אנחנו מהקורס הזה בעצם יכולות לטפל במצבים טראומטיים, נקרא לזה? אני לא מדברת על חרדות וסטרס ואת יודעת, ודיכאון ברגיל, אני מדברת על משהו עמוק יותר. אסי מסתכל על הנושא הזה של פוסט טראומה בתור אותו דבר כמו חרדות מבחינת המערכת הגופנית. יש לך עוררות יתר במערכת העצבים. המטרה זה להוריד את עוררות היתר. ואם יש תופעות של קיפאון, ואנחנו גם נלמד בקורס מה הם התופעות של הקיפאון, אסי יודע בעצם להביא את הבן אדם לזרם החיים חזרה. זה מה שאנשים בפוסט טראומה צריכים, זה הטיפול הנכון בפוסט טראומה. אני מכשירה אנשים לטפל בפוסט טראומה, לטפל בטראומה. אוקיי, תודה. ומה שמדהים זה זה לא כל כך, בואי נגיד, זה מאוד מאוד נגיש ופשוט. ומפתיע, אתם ראיתם בהדגמה של רחל, זה מפתיע איך פתאום זה הולך ונעלם. אם הייתי ממשיכה את ההדגמה, בסופו של דבר הייתי אומרת לה, מה קורה עכשיו, הבנות הולכות אל הגיסה, היא הייתה אומרת לי, סבבה, שילכו, אני יודעת שהן בסדר. זה מה שהיה קורה אם היו לי עוד כמה דקות לעבוד. שאלות נוספות, אני כאן, אם יש לכם שאלה לגבי, אתם ראיתם בעצם בהדגמה, שנייה, כמה כלים קטנים שנתתי, יש עוד הרבה כלים נוספים וההבנה שמאחוריהם של מה לתת ומתי ומה הכי מתאים. כן, קרן. אתה יכול לעבוד גם עם ילדים? בהחלט, בוודאי, אוקיי. בהחלט. שאלות נוספות. אז יש כאן שאלה של חנה לגבי אוקיי, אורלי עוד שנייה. יש שאלה של חנה לגבי התאריכים, אז אני אומרת שוב, כל ההקלטות נגישות. הכל, מי שלא נמצאת במקום יכולה, אם היא רוצה. כרגע יש לי קורס שמתקיים עכשיו לאנשים, מאוחר יותר, אני לא יודעת מתי יהיה הקורס הבא. ומה שקורה זה שמי שלא יכולה להגיע, יש לי הרבה סטודנטיות כאלה, יכולה בעצם לצפות בהקלטות שמגיעות כמה שעות לאחר הקורס, ואז להיפגש ולעשות תרגולים. אפשר ליצור קבוצה מתרגלת. אני מקבלת מהקבוצה הזאת תמיד שאלות שאני עונה עליה בהרצאה הקרובה, כך שאתן מקבלות מענה לכל דבר. יש פה שאלה לגבי ריבית ודברים שכאלה, עד כמה תשלומים, אני חושבת 4. אם יש למישהי איזושהי בעיה, פשוט תיצרו איתי קשר. שאלות נוספות. מי עומדת להירשם? מקבלות תעודת הסמכה. ממני, תעודה שסיימתם את הקורס. יש סילבוס לקורס, אורלי, זה נמצא בתוך דף הנחיתה. אני אשלח את זה עכשיו, עוד אותו, אני אשלח את זה לקבוצת וואטסאפ, עם כל הסילבוס. בתוך הסילבוס אתם תראינה שיש כל מיני נושאים שאתם לא מכירות, זה אומר שיש לכם עוד מה בעצם ללמוד. כן, ענת, זה בזום. ימי שני בבוקר. לינק לרישום, וואלה, בכיף רחל, אני שולחת. תתפסו את הקורס הזה בשתי ידיים, כי באמת זוהר עמוסה והיא לא עושה את הקורס הזה הרבה פעמים, אני ממש התחננתי אליה שתעשה את זה שוב. אז כל מי שהבינה את עומק הכלי ואת העוצמה שלו, פשוט תירשם. אני שולחת עכשיו קישור לקבוצת וואטסאפ.
אני מקווה שזה בסדר, שקיבלתם אותו. עוד לא. אני לפחות. הנה, רגע. בקבוצת וואטסאפ. כן. יש שם קישור לתשלום ויש שם גם קישור לדף הנחיתה שנותן פרטים כמו סילבוס. טוב, אז אם אין שאלות נוספות, אנחנו נסגור כאן ונשחרר את כל מי שצריכה רגע, אבל להירשם זוהר, לקורס. כן. אני חושבת שחשוב שתדגישי שבאמת את זמינה לשאלות וגם בנושא של הרישום, כי אני באופן אישי, כשבאתי להירשם רציתי לשלם בצורה מאוד מסוימת, ופניתי לזוהר וסידרנו את הכל, כאילו זוהר היא האישה הכי נוחה שפגשתי בנושא הזה, והיא באמת, היא עושה את זה באמת ממקום של שליחות, ושווה לכל אחת שנמצאת כאן פשוט להירשם לקורס הזה. זה קורס קצר, הוא ממוקד והוא שווה, הוא משדרג גם את החיים, גם את הקליניקה בכמה רמות. אני יכולה להגיד שכנראה הקורס הבא יהיה עוד לפחות חצי שנה, כי אני פשוט מקדישה את עצמי לנכד, אז זה תופס לי את היום. אז זה הזמן. תודה רבה לכן. תודה רבה תודה, נטע. זוהר. ורחל המהממת. תודה רבה לך. ולריטה, תודה. תודה רבה לכולכן. תודה, זוהר. תודה, תודה. תודה.